Yeah. But don't you think there's something harder than the fact there wasn't a snow here? What else was hard in Israel? There were so many Hebrew words! There were so many Hebrew words. What's your favorite Hebrew word? My favorite Hebrew word is luck. Luck? ומה עוד היה לך כיף פה? יש תיקים כאן. נכון. ויש קלמרים ויש תיקים ויש קלמרים ויש תיקים ויש קלמרים ויש תיקים. מי הכי הרבה עזר לך השנה להצליח? מה? מי הכי הרבה עזר לך השנה להצליח? לא, בבית ספר, כאילו, בת עמי הכי עזרה לך, אבא, אמא, גלי, או שהכל עשית לבד? אתה רוצה שאני אנחש? לא, אני שואל אותך... לא, לא, מה שאני מקבלת זה להגיד לך, תביא לי את האוזן. כן. בת עמי. בת עמי. הכי מורה טובה. אל תבטיח. אני חושב שהיא מורה נהדרת. ויש מישהו שאת רוצה להגיד שלום, שתראי בשנה הבאה? אולי להגיד שלום לכל החברות שלך בכיתה? אני לא יודעת אם אני אהיה באותה כיתה. אבל את עוד מתכוונת לחזור לכיתה ג' כן. בארץ? אבל את רוצה? כן. אני חושב שזה רעיון נפלא. הם בטח התגעגעו כולם. ויש משהו שאת תתגעגעי בארץ? אולי הים, קרטיב? קרטיב ממש לא. לא תתגעגעי לקרטיב? לא.